לארומה בהם המושבות, אבל אפשר רק לקחת טייקאווי. אז לקחנו לנו ואנחנו יושבים פה בחוץ, נהנים, אין אנשים, יום חמישי, כיף, מה אגיד לכם, כיף. למרות שכל מקום, רוב המקומות סגורים, היינו בצומת יכין, סגור, אבל פה יש אווירה של טבע, דשא. שיהיה יום כיפי ואל תשכחו לעשות ואהבת לרעך כמוך, נתינה ללא תנאי.